לך, מדוע אתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי? הנה מספר דברים שאולי לא ידעתם על האורח שלי היום. הוא שרת בצבא כחובש קרבי, הוא מייצג בכנסת את מחוז השפלה בליכוד, עלה לארץ ממרוקו בגיל 5, הוא דורש חנינה לחייל היורה, את חברי הכנסת הוא מזהיר קיזוזים לא יהיו יותר. שלום לחבר הכנסת ויושב ראש הקואליציה החדש. יהיו קיזוזים, אבל כן, אנחנו נעשה את זה כמה שפחות. רגע, דוד ביטן מהליכוד. כן, תודה רבה. מה שלומך? ברכות. תודה. תפקיד שרצית בו. היית כן, יו"ר ועדת הכנסת, ועכשיו אתה... יו"ר ועדת הכנסת. אמנם רציתי עוד חודשיים שלושה ועדת הכנסת, כדי לסיים רפורמות שהתחלתי, אבל מכיוון שיש לי הסכם רוטציה, אז חיבדתי אותו. לא, אבל גם צחי הולך להיות שר, אז צחי הנגבי, שהיה יו"ר הקואליציה ויו"ר הסיעה, הוא הולך, אז אתה גם יו"ר הסיעה וגם יו"ר הקואליציה. כן. אבל, תגיד לי, למה הסכמת? זה הפסד של 2,000 שקל במשכורת, נכון? זה לא הכי חשוב. אבל כן, יש... כל יושב ראש ועדה מקבל עוד 2,000 שקל במשכורת, כי הוא צריך... כנראה, זה משהו בכנסת משנים רבות. אני ויתרתי גם על זה, וגם ויתרתי על התוספת שהייתה בשנת 2016, תוספת שכר שהייתה לחקים. כן, גם על זה ויתרתי. כן, שכל חבר כנסת שרוצה לוותר על השכר צריך להודיע פשוט, הוא לא צריך לעשות מזה עניין. בדיוק, עד היום. העלאות של השכר יהיו אוטומטיות, כפי בה, עם אותו מנגנון, טייס אוטומטי. אבל כל חבר כנסת יוכל לוותר באופן אישי. הוא עומד מול הציבור שלו, עומד מול עצמו, אני קורא לזה, מול מה שהוא מאמין, הוא יכול לוותר. אני ויתרתי. צערי הרב, רק 30 חברי כנסת ויתרו. 30? 30 בלבד. אתה יודע מאיזה סיעות, אגב, להגיד לי? יש עתיד ויתרו כולם לפי הוראה של לפיד. טוב, שם זה כן. ואין מה לעשות. בליכוד ויתרו 5, במילי במחנה הציוני 7. יש כל מיני שויתרו. עשינו שני דברים תקדימים. א', חוקקנו חוק שכל חבר כנסת יוכל לוותר, ואז אנחנו לא צריכים להיכנס לכל הזמן לעניין הגדול, שההחלטה היא החלטה גורפת. יש המון ח"כים מהשמאל שמדברים בעד הקפאה, ורצים כל הדרך לבנק לקבל את הכסף. אז קודם כל עצרתי את זה. היום הם צריכים לעמוד מול הציבור. למשל, מרץ לא ויתרו בכלל. אף אחד מהם. אף אחד מהם לא ויתר עליו. הם אומרים, אנחנו תורמים. כולנו תורמים דרך אגב. אני בחודשיים האחרונים תרמתי כל חודש 500 שקל לארגון שמתעסק במחלת הסרטן. זה תרומות הם דבר שהוא לחם חוקנו. לא צריכים... זה לא קשור לוויתור או אי ויתור על התוספת. מתן בסתר. גם עכשיו אתה עשית דבר שאסור לעשות. לא, מתן זה בסתר לא... זה מתן בסתר. נותנים, מתן בסתר זה משהו. אני תמיד תורם דרך אגב. כן. אם אני יכול. אבל בקיצור, מה שאתה בעצם לא, אומר, אבל מה שאתה עוד... בא ואומר, השמאל מדבר, אבל בפועל, אבל זה גם בימין. אתה אומר שבסך הכל 5 מהליכוד ויתרו. נכון. אז גם אתם מדברים גבוהה אבל גבוהה. אבל אנחנו אף פעם לא עושים איזה סימפוזיון, כמו שעושה לנו השמאל כל שנה בעניין הזה. דרך אגב, קיבלנו עוד החלטה עקרונית, ועדת הכנסת קיבלה החלטה שמעקרת את ההשפעה של עליית שכר המינימום על שכר הח"כים. שזה דבר, דרך אגב, שהשופטים פעם ראשונה, כי השופטים צמודים לאותו מדד שלנו, פעם ראשונה שלא הייתה להם רע בעצם, כי ההחלטה שלנו היא מאוד סבירה ומאוד ציבורית, והם הסכימו גם לוותר על ההשפעה הזאת. אוקיי, בסדר גמור. בוא נדבר על מה שקורה, אתה בקואליציה. מה שמדאיג אותי בתור אזרחית במדינה הזאת, לא עיתונאית, אזרחית במדינה הזאת, שאני שומעת שהקואליציה הזאת היא עכשיו רק עוד לא התרחבה, כי ההסכם הקואליציוני אולי עד שאנחנו, אתה יודע, עד שהתוכנית הזאת תשודר עוד פעם ועוד פעם. סביר להניח שהוא יהיה. כן, הוא יהיה. כבר רוצים לשנות חוקים, חוקים שהתקבלו בכנסת, שנכנסו לספר החוקים. כמו איזה, וכבר, איזה חוק. כמו לימודי ליבה לחרדים. אתה ואני, אתה כחבר כנסת, צריך... כמי שלמד באוניברסיטה, וכמי ש... אתה יודע, למדת משפטים. כן. החוק הוא נר לרגליך. מה זה הדבר הזה שמשנים חוקים כל שני וחמישי? קודם כל, אפשר לשנות חוקים, ותמיד אנחנו משנים, לא רק אנחנו. לימודי ליבה לחרדים? גם בקדנציה הקודמת לפיד שינה בעצם את המצב החוקי שהיה קודם. נכון, לא היו לימודי ליבה, והכניסו לימודי ליבה. נכון, כמו שהוא שינה, אז אתה מרים יד בשביל זה? אני ארים יד, אני אגיד לך מדוע. קודם כל, זה לא קשור לרחבת הקואליציה, דרך אגב. זה קשור, זה גם היה חלק מהסכם הקואליציוני עם המפלגות החרדיות. גם אם לא היינו מצרפים. ואתה חיים, זה בסדר? תראי, החיים זה פשרות. אנחנו, אין לנו 60 מנדטים. לליכוד אין 60 מנדטים. שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, על מנת ליצור קואליציה שאפשר יהיה להתקדם ונהל את המדינה,
ולא כל שנה בחירות, יש פשרות. אז הכל... שלא כל דבר מקובלות עליי, אבל אין לי ברירה. מסחרה פוליטית, אין דברים שהם... לא מסחרה פוליטית. אין דבר כזה שנקרא עיקרון, גם לאנשים פוליטיים, כלומר, שאנחנו אומרים, זה לא, לא נסכים להרים לזה יד. יש עקרונות, אבל יש דברים שהם בליבה של הניהול הקואליציוני. אם, בוא נגיד ככה. אוקיי, אנחנו לא נסכים. אז מה קורה? היינו הולכים לבחירות? אתה חושב שהחרדים היו הולכים לבחירות? על זה? על דברים כאלה אני חושב שכן. אבל, דרך אגב, גם החוק הקיים, זה לא גרם להם ללמוד את לימודי הליבה. תראי, מי שלא רוצה ללמוד, הוא לא לומד. זה לא משנה מה כתוב בחוק. כן, אבל עכשיו גם ייתנו כסף לאותם מוסדות. אבל אני אתן לך שתי דוגמאות. שלא מלמדים את זה. אני אתן לך מספר דוגמאות שאני עמדתי על שלי ולא הסכמתי. אחד, נושא של חוק השבת של מיקי זוהר, אני נלחמתי ובעצם הורדתי אותו מסדר היום. אבל זה, עכשיו אומרים שזה יעלה לא, מחדש. לא יעלה מחדש. לא יעלה, אתה לא. אומר לנו, חוק השבת לא יעלה. אני אולם לא נשאר יושב ראש ועדת הכנסת, אבל אני מאמין שהוא לא יעלה, גם בגלל שליברמן לא יסכים לחוק הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, עכשיו, בהסכם הקואליציוני עם ליברמן, עמדנו על זה, אני במיוחד ועוד ח"כים, פנינו לראש הממשלה, שאם ייתנו את התוספת פנסיונית, לא רק לעולי ברית המועצות, אלא לכל המדינה, כדי שייצור שוויון בין כל האוכלוסייה במדינה. זה העמידה שלנו דרך אגב. אז זה דבר שצריכים לעשות בקשר להסכם הקואליציוני. אנשים לא יכולים לחיות בלי אפשרות לחיות. 2,000 שקל זה לא סכום שאפשר לחיות בו ולהתקיים. היינו צריכים להוסיף את זה בכל מקרה. וטוב שזה נעשה עכשיו בגלל ההסכם הקואליציוני. דבר נוסף, הנושא של האוטיסטים. עמדנו על זה שהצעת חוק שהוגשה לידי יש עתיד, תעבור עד ותצמד להצעת חוק ממשלתית, למרות ששר הרווחה לא הסכים בהתחלה. אז איפה שאנחנו צריכים לעמוד, אנחנו גם עומדים. אבל יש דברים שהם הליבה של הקואליציה, ואנחנו לא יכולים לעשות שום דבר בעניין. אבל עכשיו בוא נדבר על מה שקורה פה. אתה יודע, המדינה סוערת, לקחו את מי שנחשב באמת לאחד האנשים ההגונים בליכוד, מי שבאמת אנשים יכלו להתחבר אליו, בעיקר הימין המתון, ואני... חושבת שאתה נמצא בימין המתון, אתה לא בימין הקיצוני, נכון? אתה מה שנקרא מרכז, נכון? מרכז ימין. אתה מרכז ימין. ולקחו מישהו שהוא מרכז ימין, עם עקרונות, את בוגי יעלון, את שר הביטחון, ובצורה, בוא נאמר, שלא מריחה טוב, הזיזו אותו הצידה. מה זאת אומרת? גם כשמינו, תראי, ממנים וגם אפשר להוזיז. הרי בינינו, אדם לא נבחר לשר הביטחון לכל חייו. עכשיו בוא תראי. יש, לא הדיחו אותו או שינו לו את התפקיד. מה זה? שינו לו את התפקיד? בגלל שהוא לא היה טוב או משהו כזה. יש שיקולים קואליציוניים שקשורים להחבת הממשלה. אבל יש שיקולי מדינה מעל להם. ולמה נראה לך שדרך אגב יש המון אלופים שנמצאים בחוץ, שסבורים שהם יכולים להיות יותר טובים מאלון? זה המצב. לא כל אחד הופך להיות שר ביטחון. ליברמן מתאים להיות שר ביטחון? ליברמן, קודם כל נתחיל מזה שליברמן הוא לא בא בחלל ריק. הוא היה חבר קבינט, היה שר חוץ, היה חבר, רגע, היה חבר המטבחון. סליחה, ראש הממשלה, הוא זה שאמר שלא הייתה ישיבת קבינט אחת, שליברמן היה מההתחלה עד הסוף. אז אולי הרשום כחבר קבינט, אבל לא בוודאות הוא היה בכל הישיבות. יכול להיות שהוא לא היה מההתחלה, אבל אם היה ישיבה מנערת 6 שעות, והוא היה 5 שעות, אז עדיין זה לא אומר שהוא לא היה. אבל אני אומר, יש לו ניסיון, הוא היה קשור לנושא הביטחוני, במסגרת הישיבות האלה, הוא עבר, יש לו ידע. אני חושב, דרך אגב, גם כשר חוץ, כולם פחדו שהוא יהיה, ותוצאה הייתה שהוא עבד אחרת. מה שיקבע זה מה יהיה בחודשים הקרובים עם ליברמן, ואני רוצה להזכיר לך עוד אבל דבר. אבל אנחנו מאמרים על העתיד שלה, אנחנו מאמרים על הביטחון שלנו, בן אדם שרוצה להפציץ את סכר אסואן, בן אדם שאומר, מה זה משנה? אנשים משתנים עם הזמן, צוברים ניסיון, מבינים ש... בן אדם שאומר, אם לא תחזיר אותו גופות, נהרוג אתכם, כאילו, אתה שומע את האמירות האלה. הוא יצטרך לחזור בו מהרבה דברים שהוא אמר, אבל אני אומר לך, תראי, שר ביטחון לא קובע היום לבד. זה לא מפני 30 שנה שהוא יכול לבוא ולהגיד, עכשיו אני עושה ככה ואני עושה ככה. יש מערכת ביטחונית מאוד מאוד חזקה. צהל, השבק, מועצה לביטחון לאומי, המוסד, יש את הקבינט ויש את ראש הממשלה. הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, יש איזונים ובלמים בתוך המערכת,
ולכן לא צריך להיות מודאגים, ואני גם מאמין שגם הוא יהיה בסדר. תראה, כשאתה אומר לי מערכת צבאית מאוד חזקה, זה מפחיד אותי, זה נשמע כמו איזו הפיכה צבאית. לא. כשאצלנו הצבא כפוף לדרג המדיני. כפוף, אבל עדיין, צריך להדגיש את זה. הצבא הוא לא אורגן עצמאי במדינת ישראל. עדיין הוא דרג מקצועי, וכשיושבים בקבינט וצריכים לקבל החלטה, שומעים גם מה שהצבא... ובסוף מחליטים מה שמחליטים, והצבא צריך לבצע את מה שהדרג המדיני אומר. זה לא מה שקורה בשנים האחרונות. בשנים האחרונות לוקחים בחשבון מאוד מאוד את מה שהצבא אומר. אתה חושש מהחוזק של הצבא? לא, אני חושב שהדברים ברורים, והם אנשי המקצוע ואנחנו הנבחרים, והם צריכים להתיישר עם הקו, אבל בסופו של דבר המערכת הציבורית והנבחרת, גם שומעת את הצד הזה, ובדרך כלל היא הולכת גם לפי הכוונות שלהם. בוא גם נזכר שהיה את העניין שראש הממשלה מאוד רצה לתקוף את הכור האיראני. ולא עשה את זה. אז זה לא כאילו טיפה מדאיג אותך שבסוף הצבא הוא זה שקובע את המדיניות, לא המדיניות, המדינאים קובעים את המדיניות? הצבא, דווקא בעניין הזה, יש סיכונים בהפצצת הכור האיראני. דרך אגב, זה לא היה רק נקודה אחת, כמו בכור האיראקי. היה מספר נקודות, ולא היה ביטחון בכלל, שהמשימה הזאת תצליח לעצור את זה. ולכן התחשבו במה שהצבאים לאור ההשלכות, וגם מצאו פתרונות אחרים, כמו למשל סנקציות כלכליות, והנושא של הסייבר, שאנחנו מכחישים את זה, אבל זה עצר את ההתקדמות של הזה, עד שהגענו להיום שיש הסכם. אבל בואו נחזור לשר הביטחון המודח, הפורש, תקרא לזה איך שאתה רוצה. עד כמה זה אובדן לליכוד? עד כמה זו פגיעה בליכוד שהוא הלך? אתה מודאג או שאתה אומר, סליחה, הוא תכנן את זה, הוא בכלל לא ליכודניק? לא, לא אמרתי שלא ליכודניק. הוא בכלל תכנן, אני דעתי, הוא תכנן את זה. מה זאת אומרת תכנן את זה? אני אסביר, תכף אני אסביר. קודם כל, יעלון של החודשיים האחרונים, זה לא יעלון של 4 שנים האחרונות. אולי הוא היה תהליכים שהפחידו אותו. אותם תהליכים שגם סגן הרמטכ"ל דיבר עליהם. הוא יצר תהליכים, זה לא שהוא... מה זה הוא יצר תהליכים? אני אסביר לך, למשל לדוגמה, הנאום האחרון שלו שהיה לפני שבועיים בפני הקציני הצבא, זה דבר שהוא יזם אותו. הוא לא חייב לעשות את זה אחרי... הוא יצר עימות עם ראש הממשלה מהסיבה הפשוטה. שהוא בא ואומר, תגידו את מה שאתם חושבים? למה הוא לא אמר את זה לפני 3 שנים? כי לא הייתה בעיה. לא סתמו את הפה לסגן הרמטכ"ל וירדו עליו בכל מקום, כולל ראש הממשלה. לא היה מצב... לא סתמו להם אף פעם את הפה. בפורומים פנימיים הם אומרים את מה שהם רוצים ומה שהם חושבים. הם לא צריכים להגיד את זה ביום השואה, כמו שהוא אמר את זה, דרך אגב, זה לא קשור בכלל לעבודה שלו. ואני רוצה להזכיר לך את אותו שר ביטחון. אבל אתה, האם אתה, חבר הכנסת דוד ביטן, אני אשאל אותך לגבי סגן הרמטכ"ל, אני יכולה להסכים איתך, אני יכולה להסכים איתך, שאולי העיתוי הוא לא נכון, אבל מה שהוא אמר הוא לא נכון. דרך אגב, אני רוצה להעביר אותך רגע, שמענו בערוץ 2 את הקלטת של הקבינט, ושם במפורש, ליברמן, או אולי בנט, שואל שאלה את אלוף תורג'מן, שר ביטחון אומר לו, אל תענה, בקבינט, על שאלה, אל תענה, בפורום פנימי. כי הכל דולף. לא, בפורומים פנימי הוא אמר לו, אל תענה. בחיצוני הוא רוצה שהם ידברו, ובפנימי לא. וראש הממשלה אמר לו, תענה לשאלה. ואז הוא ענה. וזה בדיוק העניין. יעלון של החודשיים רונים, הוא לא אותו יעלון. עכשיו בואי תראי מה לדעתי. הוא יצר מצב, הוא לא בן אדם טיפש, אדם שמפקד סיירת מטכ"ל. הוא הבין שיכול להיות שהוא יוחלף בגלל מסע ומתן קואליציוני, הוא הבין את זה, ואמר, אני אצור סיטואציה לרקח את התדמית שלי בשמאל, במרכז ובתקשורת, והוא לא התכוון להישאר, אלא אם כן הוא יסר ביטחון. ולכן הוא יצר איזושהי סיטואציה של ריכוך בחודשיים האחרונים, לא הבנתי. שהוא השתמש בה. שהוא לא רוצה להישאר בליכוד, הוא רוצה לפנות לשמאל? לא הבנתי מה שאתה לא, אומר. אז הוא, מה? בדיוק, הוא לא יישאר בליכוד. ודאי שהוא לא יישאר בליכוד. זה דבר מתוכנן לאור זה שהוא נאלץ לעזוב את משרד הביטחון. לאן הוא הולך? תשאלי אותו. לדעתי, הוא ילך ליש עתיד. אה, הוא הולך ליש עתיד? לדעתי. כמו? אבל זה רק הערכה שלי, ואני אגיד לך גם מדוע. אוקיי. מכיוון שקודם כל הוא לא אמר בנאום המסכם שלו, שהוא מתמודד על ראשות ממשלה. הוא לא אמר את זה. הוא אמר, אני אתמודד על הנהגת המדינה. הוא אמר, התמודד על ההנהגה. הנהגה זה צוות, הנהגה זה לא... יכול להגיד את המילה הזאת, ראש ממשלה. בליכוד אין לו סיכוי, כי ראש הממשלה כבר נבחר, למועמד הליכוד בבחירות הבאות. אם זה צוות, אז זה אומר שזה לא מספר אחד. הוא פרש מהכנסת על מנת לא להיות פורש, כדי לאפשר לו להתמודד במפלגה קיימת. כיוון שמפלגת העבודה זה מעבר מהליכוד לעבודה, זה הרבה יותר קשה מבחינה ציבורית, אז הוא יעדיף לעבור למפלגת מרכז, ולכן הוא יהיה ביש עתיד. אז שוב אתה אומר, הוא לא ליכודניק.
מה אתה אומר? הוא אומר, הוא לא ליכודניק אמיתי. לא, יש הרבה ליכוד, ברור. הוא לא הגיע, הוא לא גדל בליכוד, הוא הגיע לליכוד לפני 6-7 שנים, בתקופת נתניהו. 10 שנים, אחרי התנתקות. לא בתקופת בגין, ולא בתקופת ז'בוטינסקי, כמו שננסה לתאר. תקופת נתניהו, יפה. עכשיו, לא מסתדר לו התפקיד, הוא לא מוצא את המקום שלו להתקדם במערכת הפוליטית, אז הוא מחפש בית אחר. תשמע, אני אגיד לך משהו. אני אשאר בליכוד כל חיי. אז זה בסדר. ההגדרה של ליכודניק אמיתי היא שונה ביני לבינך בעניין הזה. לא, זה בסדר. אני יכולה להצביע על עוד כמה ליכודניקים שעזבו וחזרו, אפילו אלקין, שהיום הוא יותר ימין מימין, גם הוא עזב לקדימה וחזר. ויש עוד כמה כאלה, נכון? עזב, כי אנשים חפשים בית פוליטי לפעמים כדי להתקדם. אוקיי, אז הכל פוליטי, הכל אינטרס? את שואלת אותי? אני שואלת אותך, כן. אני לא עזבתי את הליכוד אף פעם דרך אגב. לא, אתה אומר, אנשים עוברים למפלגה כדי להתקדם. אז את שלי אותם, למה הם עושים את זה דרך אגב? אתה אומר, הם רוצים להתקדם. עליי זה לא מקובל, ולכן, כשאת אומרת ליכודניק אמיתי, אז את רואה שזה לא המצב פה. גם לך הציעו לעבור למקומות אחרים ולא רצית? אני בזמנו הציעו לי, כשהקימו את קדימה, הציעו לי להיות בקדימה ולהיות חבר כנסת, ולא הסכמתי. ולא הסכמת, ואתה לא עובר, אתה לא עובר. אבל אתה יודע, יעלון לא מצטייר כפוליטיקאי האולטימטיבי, כן? הוא לא יודע לעשות פוליטיקה, הוא לא עשה פוליטיקה. אנשים לומדים. אז אתה אומר, הוא למד סוף סוף. ברור, מה? עד כדי כך, הוא כבר במערכת מספר שנים, הוא למד. אז אתה אומר, בחודשיים... ואני מזכיר לה דרגע, שהתומכים העיקרים של יעלון, שהוא דיבר הפוך ממה שהוא דיבר הם היום. הם היו המתנחלים והימין הקיצוני. אז פתאום עכשיו הוא נהיה יקיר התקשורת. אבל השאלה אתה כליכודניק, באמת שוב, אני מדברת אליך כאל מתון, כן. לא מהימין הקיצוני. אתה לא מודאג, אתה לא מודאג מהתהליכים לא. שעוברים החייל היורה, שתכף נדבר עליו שאתה רוצה לתת לו חנינה. כן. השריפה בדוואמשה, של משפחת דוואמשה בדומה, על אבו חדר. אני רוצה להגיד עוד פעם החייל היורה. שעכשיו אתה רוצה לתת לו חנינה? אני... אתה לא מודאג מהתהליכים שעוברים בחברה הישראלית, שעליהם מדבר גם שר הביטחון? שר הביטחון התחיל לדבר עליהם רק עכשיו, מעניין. אבל אני לא אכנס לזה כבר. כי זה הוקצן. דעתי זה מתוכנן. הייתה הקצנה בזמן האחרון. תמיד היו קיצונים. תמיד היו קיצונים. לא כך. רגע, תמיד היו קיצונים מצד ימין ומצד שמאל. מזכיר לך את המחתרת היהודית לפני 12 שנה. תמיד היו. קצת יותר מ-12 שהיום יש את הרשתות החברתיות, והדברים באים לידי ביטוי יותר. אבל תמיד היו קיצונים. ולכן, צריך לקחת את הדברים בפרופורציה. אנחנו נלחמים בקיצונים, אנחנו לא מעוניינים שהם ישתלטו לנו על החיים. אבל עדיין, להציג את כל הדברים האלה מול הטרור הערבי ומול הרצון לחסל מדינת ישראל, יש, תשים את הדברים בפרופורציה. כן, אבל כשבסוף אתה מוציא ימין מתון מהליכוד, את יעלון, ומכניס את יהודה גליק? לא, יהודה גליק עוד יפתיע אתכם. כולם יפתיעו אותנו. לא, חוץ מהנושא של הר הבית. חוץ מהנושא של הר הבית, שזה להציץ את המזרח התיכון. בשעה הדברים מאוד דיברה לדרעד. הוא אמר כבר שהוא בעד הרפורמים בעניין הזה, זאת אומרת, בנושא של הרפורמים, והוא נגד הנושא של החייל, דרך אגב, הוא בעד... שיהיה משפט ולהרשיע אותו. זאת אומרת... אני לא יודעת אם להרשיע אותו, שיהיה משפט, ובית המשפט יחליט מה שיחליט. יהודה גליק הוא לא, הוא אמנם בנושא של הר הבית הוא מאוד קיצוני, אבל בשאר הדברים הוא ליברלי. בוא רגע נדבר על החייל היורש. אתה אומר צריך לתת לו חנינה, כמו שנתנו לחנוני קו 300, כי בסוף הוא ירה במחבל. אבל הוא ירה... לא אמרתי שירה במחבל, אמרתי שהוא ירה במחבל באירוע... טרור מתגלגל. זה לא מצב שהוא היה כפות או משהו כזה, כמו שהיה בקו 300 דרך אגב. הוא ירה במסגרת אירוע טרור מתגלגל. בן אדם שוכב מנוטרל, חצי מת, יורים בו? ואתה נותן לזה הצדקה ורוצה חנינה? זה לא מדויק. איזה מסר זה לחיילים? איזה מסר זה לציבור? קודם כל זה לא מדויק. אה, לא מדויק. לא מדויק. מדוע? מכיוון ש... אנחנו רואים את התמונות, אתה יודע, רצות מאחורינו ברקע. התמונות דווקא מחזקות את מה שחייל. ממש לא, אבל לא נורא. אוקיי, דבר. אני אסביר גם למה. הוא המחבל, זה לא בגלל זה אני מבקש חנינה. המחבל שוכב על הקרקע עם מעיל בשיא החום, מעיל עד לפה. הוא לא נוטרל מהסכנה שיהיה לו, למרות מה שאומרים בצבא. לא נוטרל עד למועד העירייה מהנושא של חגורת נפץ. ומדוע אני אומר לך? כי היה שם, מדה היו שם. שמעתי את מדה. נכון, ואם זה נכון דרך אגב, שהוא נוטרל, היו צריכים לטפל בו עד מועד העירייה. ומכיוון שהם לא טיפלו בו, סביר להניח שהנושא של הנטרול לא היה עד לאותו רגע. אז חייל, יש קצין, יש קצין בזירה, מפקד על הזירה הזאת, ובא חייל, חובש,
12 דקות אחרי האירוע, ומחליט לעשות דין לא לעצמו, 12, ואתה מצדיק דקות, אותו? 6 דקות. אוקיי, 6, לא 12. זה מה שאמרו. אבל אני, לא, אמרו 6 דקות. אני אומר לך, תראי. טוב, אנחנו... אני לא רוצה להיכנס לתחקיר, אבל דבר אחד אני יכול לומר לך. למה אני רוצה חנינה? חנינה מראש היא כלי משפטי לגיטימי, שהוכר בקו 300 על ידי בגץ. המסר. רגע, עכשיו בוא נעביר את המסר. משפט ארוך פוגע בצבא. מדוע? כי הצעירים שצריכים להתגייס וחיילים שנמצאים היום בשטח, הם רוצים שיקבלו גיבוי גם אם הם עשו טעות. לא עלה לדעת שאם היה חגורת נבץ, הוא היה לו מקבל ציון לשבח, ואם לא, אז הוא עבריין. אנחנו צריכים למנוע את המשפט הזה ואת ההתחלות בגלל ההשפעה למוטיבציה ולמורל של החיילים שצריכים לעמוד בצמתים ולהילחם בטרור. זה גם ישפיע על הצבא לרעה וגם ישפיע על המלחמה בטרור. Okay. ולכן אני רוצה חנינה מראש. במה שעשו בקו 300 זה פי 10 יותר חמור ממה שהחייל הזה עשה. ובהשפעה הזאת עדיף לסיים את העניין ובעצם דבר שהוא יתר את המשפט. זאת הסיבה שאני ביקשתי את החנינה מראש. עכשיו, יותר פשוט לבקש משפט לא, קצר לא, ומהיר. אני, אבל... למה אני הולך, על הקו, הולך על הקו הזה? תראי את התגובה שאני הגבתי על קלנדיה. ששם השוטרים ירו, המאבטחים ירו, אני שם בעד חקירה ומיצוי ובדיקה. למה? כי הם אנשי מקצוע. שוטרים, משמר הגבול ומאבטחים, זה העבודה שלהם. אנחנו שולחים חייל צעיר, בלי שום ניסיון, בלי שום הכשרה, ואנחנו רוצים שהוא יתפקד 100%. אין דבר כזה בעולם, אין דבר כזה בישראל, ולכן צריכים ללכת לקראתם. אוקיי, אני רוצה, אתה כיור הקואליציה, יש לכם עכשיו 66 חברי כנסת, חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, שלא רוצה להצטרף אליכם, אולי מסיבות טובות, אבל אתה רוצה גם את הרצוג בתוך הקואליציה? לקבל עוד 24, או כמה שהוא יצליח להביא. קודם כל, הרצוג גם ידענו שהוא לא יבוא בפעם האחרונה עם 24. אז זה לא אני. קודם כל, ראש הממשלה, הוא זה שקובע. כן, אבל מה שקובע... והוא השאיר פתח להצטרפות, ואני אגיד לך למה. הוא אמר את זה בישיבת שרי הליכוד ובישיבת ראשי המפלגות. הוא אומר שהוא רוצה ללכת לאיזשהו משהו מדיני, כולל מסע ומתן, אתה מאמין לו? כן. באמת? מאמין לו, אמר את זה, הוא לא אומר את זה מהפה החוצה, כי הוא לא חייב דבר, הוא יכול לא לעשות, הוא לא צריך רק להציר. ולכן הוא רוצה בסיס יותר רחב של הקואליציה, כולל הרצוג. לכן הוא שומר בתקופה הקרובה את התיק החוץ להרצוג, כולל תיק הקבלה, אבל בעיקר תיק החוץ. יכול להיות שזה לא יסתייע, אבל הכוונה היא אמיתית. אבל אתה רוצה אותם בפנים? עזוב ראש הממשלה, אני מדברת עליך, אתה כן רוצה? כן, אני אגיד לך למה. אני חושב שבבסיס, אני דעתי מסע ומתן מדיני אין סיכוי כי אין פרטנר, אבל זאת לא, אני חושב שהממשלה הזאת יכולה לעשות שינויים בנושאים החברתיים בכלכליים, ככל שהיא תהיה רחבה. 66? לא, מספיק? 66 זה לא מספיק. אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים? מלכי העולם? זה לא מספיק, מבחינת המהירות שאפשר לבצע את הדברים, מבחינת הרפורמות שאפשר לבצע. רוב זה רוב זה רוב זה רוב. לא קשור. כשהממשלה רחבה יותר... אפשר ללכת על רפורמות חברתיות וכלכליות הרבה יותר מהר, ואני דרך אגב אמרתי את זה בערוץ הכנסת, שאני בעד הצטרפות כדי שההיבטים יהיו היבטים חברתיים כלכליים שאנחנו משווים להם היום, לעשות אותם כמה שיותר מהר. יוקר המחיה, יוקר הדיור, דברים מהסוג הזה, לעשות את הדברים האלה. אתה יודע, זה לא ממש עוזר, כי הדיור ממשיך, המחירים עולים ועולים ועולים. אבל אולי אתם רוצים את מפלגת העבודה כדי לא להצטייר בעולם כמפלגת ימין. כחלון רוצה את מפלגת העבודה, כי כרגע הוא הסמן השמאלי במפלגה מאוד ימנית. אולי אתם לא רוצים להצטייר. קודם כל, מה רע בזה? שוב, הכל אינטרסים, הכל קוניונקטורה פוליטית. מה זאת אומרת אינטרסים? כשחוץ שמדינת ישראל זה אינטרסים. אבל חבר הכנסת ביטן, סוף סוף. יש מפלגת ימין בלי אף אחד. אז מי תוקף אותנו על זה כל דבר? אתם? תקשורת. מה זה? אנחנו תקשורת? גם התקשורת. שמה? אנחנו אומרים, אתם ימין, תשלטו. אז אנחנו שולטים, אז מה בדיוק הבעיה? למה להכניס את הרצוג? קודם כל אנחנו שולטים, ואת רואה את זה, אנחנו עושים את זה גם ברפורמות וגם בהליכי חקיקה, שלא מוצרים לכם בהרבה מאוד מאנשי התקשורת ומאנשי השמאל. אבל זאת לא הבעיה. מותר לבקר, אתה יודע, בלי ביקורת לא קורה כלום. אבל אי אפשר רק לבקר. יש גם דברים טובים שהממשלה עושה. כל חוק לבקר. למשל, החוק של העמותות. מה קרה? הרי בבת עינו של השמאל זה השקיפות. מה אמרנו? שלא יקבלו תרומות? אמרנו שתהיה שקיפות.
זה הכל, פתאום הם נגד השקיפות, זה פוגע. אבל למה לא? זה אבל, פוגע? אבל גם צריך שקיפות אני... שלא רק מקבלים ממדינות, רק גם מגופים, זר... גם יש, מגופים פרטיים כמו שבימים. יש, את זה לא, אמרו, את זה לא. כי אני אגיד לך למה, כי כשמקבלים ממדינה, זה התערבות של מדינה במה שקורה בישראל, ולכן פה צריך שקיפות. אם אדם פרטי תורם, לעמותה, אז מה בדיוק הבעיה? הם חייבים לדווח על זה לרשם העמותות, כך שהדברים נמצאים ורואים אותם. החוק הזה הוא לא חוק כל כך בעייתי וקשה, אבל השמאל והתקשורת מתנגדים. אין צורך להתנגד. סך הכל מדובר בשקיפות, זה הכל. החיבור הזה, השמאל והתקשורת, כשכבר בתקשורת יש כל כך הרבה ימין, אין. זה קצת מיותר לומר את זה, אבל בוא לא ניכנס למשל? לזה. בוא... אתה למשל? רוצה להסתכל על גלי צהל למשל? אתה רוצה לראות את ערוץ 2? בחייך. אני חושב שלא דרגה בתקשורת. בתפקידים מאוד בכירים, ואני שמחה על כך. יש השפעה של עיתונאים על עיתונאים, ולצערי הרב גם מי שמתחיל עם אני בתקשורת, מתחיל לזו שמאלה. טוב, אני מציעה שתבחן את רשימת העיתונאים, אבל באמת, אני לא ניכנס לזה, אני בעד פלורליזם בתקשורת, זה דבר מאוד חשוב. בוא נדבר על מה שאתה הולך להיות בתור יור קואליציה. אחד הדברים שאתה, כמו שאמרתי בפתיח, אין קיזוזים. מה זאת אומרת אין קיזוזים? איימת עליהם, מה זה אין קיזוזים? אמרתי שהנושא של הקיזוזים ילך ויפחת, מדוע? אנשים נבחרו, גם לכנסת וגם לממשלה, כדי לבצע את העבודה. נכון. מה שקורה היום, אז הכיזוזים היו במקרה של מחלה, נסיעה לחול, ראש הממשלה נסע לארצות הברית, שר הביטחון. היום עוד לא מספיקים לזוז ימין השמאלה, ואנחנו רואים 60 ח"כים בדרך הביתה. זה דבר מה ש... מה זאת אומרת? יש כבר עכשיו רשימת... לא, לא היום, באופן כללי. באופן כללי. חשבתי שכבר ביקשו ממך כיזוזים. לא, אבל כיזוזים. אני מאמין שזה. אני... אלא הם, ביניהם הם מתגזזים. אולי את... בלי לא לשאול אותך. לא שואלים את אף אחד דרך אגב, הם פשוט אומרים, אנחנו אומרים, רוב הכיזוזים דרך אגב, תמיד עם המפלגות הערביות, שרים מתגזזים במפלגות הערביות. נראה לך שאין לזה מחיר? אז למה זאת אומרת, לא, שרים מתגזזים? כן, תבדקי, תמיד הכיזוז בין השרים לבין הרשימה המשותפת. איך אתה מסביר את זה? כי הם לא רוצים להישאר, אין להם עניין בכל חוק שמתבצע פה במדינת ישראל. צד שני, יש לכל דבר מחיר, שבן אדם נותן כיזוז כל הזמן, הוא גם יכול לבוא לשר ולבקש דברים. אני אומר, אנחנו צריכים לעצור... זה נשמע אנחנו, רע. אוי, לא, זה נשמע לא, רע. לא, דברים ציבוריים, לא דברים אישיים. אוקיי. אנחנו צריכים לעצור את העניין הזה. ולכן אנחנו, לאט לאט, אנחנו לא יכולים לעשות את זה מכה אחת, נחזיר את הכיזוזים מה שהיו פעם. רק במקרים חשובים ותכופים. כן. אבל אני צריך שיתוף פעולה של כל המפלגות. כן. בכנסת. אני לא אוכל רק בליכוד, שהליכוד לא התקזזו, וכל המפלגות אחרות ילכו הביתה. אוקיי. איזה עוד דברים אתה רוצה לעשות בתור יור הקואליציה? מה הדבר שאתה באמת רוצה לרשם על פיו בקדנציה שלך? אני לא נכנסתי לזה עדיין, אבל אני יכול להבטיח לך שאני לא אהיה יור קואליציה שגרתי. מה זאת אומרת? כמו שלא הייתי יושב ראש ועדת כנסת שגרתי. לא היית שגרתי, אבל מה זאת אומרת? אני אחזק את הכנסת מול הממשלה, את הקואליציה מול ועדת שרים חקיקה ומול הממשלה, ואני אדרוש מחברי הכנסת במיוחד בליכוד, להתחיל להופיע במקומות ציבוריים כמו אוניברסיטאות, פאנלים כאלה ואחרים. לא יכול להיות שאני הופעתי בשבועיים האלה בשלושה, שח"כים אחרים לא מוכנים להופיע. הליכוד יצטרך, כל חבר כנסת מהליכוד יצטרך לתרום זמן לעניין הזה, ולא רק איפה שיש חברי מרכז. כלומר, להביא את דבר הכנסת ודבר הליכוד במקרה הזה, נכון. גם למקומות ציבוריים כמו בפאנלים. ושרים יצטרכו להגיע לישיבות סיעה. המצב הזה שמגיעים לישיבות סיעה שניים, שלושה שרים, עליי הוא לא מקובל. אני אבקש מהם להיות, ויהיו סנקציות. אני הולך לשבת עם מזכירות הממשלה. הנושא של שרים ששמים פס גם על הסיעה וגם על הכנסת, ייפסק. אני מאוד, מאוד מקווה שזה באמת יהיה ככה. נעשה מעמד שזה יהיה ככה. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך ככה לסיום. כאזרח במדינה, עזוב פוליטיקאים. אתה, ברגע שימנו את ליברמן לשר ביטחון, אתה תישן טוב בלילה? למה לא? אני לא מודאג. אין לך בעיות שינה? לא, א', אין לי בעיות שינה, אבל זה לא העניין. אני לא יהיה מודאג בכלל. זה שאתם דואגים יותר מדי, זה בסדר. זכותכם הלגיטימית דרך אגב. אבל הסברתי שאוויר עוד יפתיע, ומה שהוא מכאן לא רואים משם, ולכן הוא לא יכול להתייחס ולעשות את כל מה שהוא אמר לפני זה.
יש לו ניסיון בנושא הביטחוני, בגלל התפקידים שהוא עשה, והישבות שהוא עשה. אנחנו חייבים לסיים. בסופו של דבר, אל תיכנסו ללחץ בעניין הזה. לא ניכנס ללחץ. אני מאוד מודה לך שבאת לאופן שלנו. תודה רבה. תודה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי להפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. אז עוד שומעים אותנו, ואתה יודע, אבל אתה שומע את התגובות ברשתות, אתה רואה, זה לא עבר טוב בגרון. אז מה, לא חושבים עד הסוף? זה לא עבר טוב, כי יש איזשהו חשש, אבל אני מאמין.